מיתון עולמי במשטר שער חליפין נייד עם תנועות הון חופשיות. y כוכב, שזה התוצר העולמי קטן, גורר אחריו ירידה בייצוא המקומי. ירידה בייצוא המקומי תסיט את עקומת ה-yes שמאלה, נסיט אותה שמאלה, ואז נקבל שאנחנו נמצאים בנקודה של רמת תוצר נמוכה יותר עם שער ריבית נמוך יותר. כלומר, הריבית המקומית נמוכה מריבית חול. כשהריבית המקומית נמוכה מריבית חול, יש תנועות הון החוצה, כלומר, משקיעים מקומיים רוצים להשקיע בחול, לכן יש ביקוש למטח, הביקוש למטח עולה, עקומת הביקוש למטח גדלה, ולכן נוצר לנו פיחות בשער החליפין. הפיחות בשער החליפין גורר להגדלת הייצוא. הגדלת הייצוא גוררת שוב לתזוזה של עקומת ה-yes בחזרה למקומה. כלומר, מצד אחד יש לנו הסטה של עקומת ה-yes למטה בגלל ירידה בייצוא שנובעת מירידה של התוצר העולמי. מצד שני, יש לנו פיחות שנובע מהפרשי הריבית. הפיחות הזה גורם לעלייה של הייצוא. עלייה של הייצוא גורמת לחזרתה של עקומת ה-yes לנקודת המוצא. אז אנחנו חוזרים בסופו של דבר לאותה הנקודה. נראה מבחינת דוח מקורות ושימושים איזה שינויים התרחשו לנו במשק כתוצאה מהמיתון העולמי. אז מצד אחד ש-Y נשאר אותו דבר, ש-G נשאר אותו דבר, C נשאר אותו דבר, I נשאר אותו דבר, חזר לרמתו, לכן גם אקספורט פחות אימפורט יחזור לרמתו. כלומר, מיתון עולמי במשטר שער חליפין נייד אינו משפיע על התוצר, אינו משפיע על שימושי התוצר, ואינו משפיע לא על הייצוא ולא על היבוא. אז למיתון עולמי אין כל השפעה. היא מתקזזת, כלומר שער חליפין הנייד קיזז את השפעת המיתון העולמי.